ambition. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're born. And they say, do you need me? Amate mogen barbarin, שבת שלך זירים, אחי מראש העין, סחורה של מוזרבי. של מה? לא בא לי לשיר עכשיו. למה? אני אהבתי. תודה. רגע, עוד משהו. מה? תלחקו תמיד מהפלאפון, רואים לי מי התקשר, תגיד לה, תמסור דף לדניאלה. מי זו דניאלה? הלו? ביי. יפה. אתה יכול להשאיר לי מורל שידוע אצלכם בשבט? כן. איזה? אמרת מוגן ברברים, שבט של חזירים, ארצי מראש הרעקים. לא. למה לא? כי לא בא לי לשיר. אז תדאג למי? אז רק את המילים. מורל שידוע אצלכם בשבט. עדן? הלו.